נציבי יום. יאיר בן יעל יזכה להיות תלמיד חכם, צדיק וירא שמיים אמיתי, בעל מידות טובות, אמן. ונזכה לגאולה שלמה ברחמים, והקדוש ברוך הוא יגיד די לצרותינו, יבנה בית מקדשנו במהרה בימינו, אמן. והתורמים ינצלו מכל רע, אמן. אנחנו ממשיכים לפתוח בשם יתברך, ובמצב הזה שיש דאגה וחששות ופחדים לאנשים מסוימים, יועילו השיעורים האלה שיעורי הצלה על ידי ביטחון בשם בלבד. פתח באחד ואל תפחד. אז חלק מהדברים אני חוזר עליהם, כי טוב לשנן אותם כדי שיחדרו לעומק ההכרה שלנו, ונגיע באמת למצב של ביטחון בשם בכל מצב, וכיווי לשם בכל מצב. רבנו הרמח"ל, יש לו דרוש על הכיווי. הוא אומר, הבוטח בשם, תפילתו עולה בלי אמצעים ונותנת לו חיים. זאת אומרת, אין מקטרגים מעכבים, אין סקוטה וענן לך, חודרים את הכל ומגיעים עד כיסא הכבוד ונותנת לו חיים. הבוטח בשם, תפילתו עולה בלי אמצעי, והוא תמיד בשמחה, וגם ישועתו מתמהמהת, הוא ממשיך לקוות. איזה דוגמה נפלאה הייתה לנו הבוקר, משרה אימנו 90 שנה היא מקווה, היא עקרה, ואין לה בית רחם. 90 שנה. מה שייך אחרי 40 לקוות? הרי אישה שלו ילדה עד גיל 40, על פי טבע, זה כבר, כמו שאומרים, אחרת את המועד. צריך ניסים אחרי 40 שנה, אם היא לא ילדה אף פעם. והיא ממשיכה 55, 60, 75, 80, 90. ממשיכה לקוות. והקדוש ברוך הוא אומר, אם את לא מאבדת את התקווה, אז אני אתן לך. ואדוני פקד את שרה. איזה דבר זה. איזה שיעור ביטחון זה, משהו משהו. אומר הרמח"ל הקדוש, הבוטח באדוני תפילתו עולה בלי אמצעי, והוא תמיד בשמחה. וגם אם הישועה מתמהמהת, הוא ממשיך לקוות, וזה נותן לו חיים, כיוון שהתקווה מחיה אותו. יש הרבה שניצלו עכשיו בזכות זה. ושמענו אישה אחת, שאתה מגן עליי, אני מוגנת, אני מוגנת. על מה היא שמחה? רק על השם. חילונית, לא יאומן. לא יאומן כמה השם טוב למי שמאמין בו ובוטח בו. ואפילו נכנס לגיהנום, יוצא ממנו. אומר הרמח"ל הקדוש, אדם שבגין מעשיו נכנס לגיהנום, כי זה המקום שהוא צריך להתנקות, הוא לא יכול להיכנס לגן עדן אם הוא לא יתנקה קודם מכל מה שעשה. אי אפשר להיכנס לגן עדן עם לכלוך של עוונות. אז הוא אומר, אפילו נכנס לגיהנום יוצא ממנו, איך? בזכות מה? הוא אומר, ותקוותו היא טהרתו. בגלל שהיה לו תקווה מהשם, וקיווה לשם, למרות שהוא היה בעל עבירות, אבל הוא בטח בשם,
תקוותו היא טהרתו, זה הכפרה שלו וזה יכפר עליו, הוא יעלה ויצא מגנו. ובכוח התקווה יוצא מן הצרה. בכוח התקווה יוצא מן הצרה. לישועתך קיוויתי אדוני, לישועתך קיוויתי אדוני, לישועתך קיוויתי אדוני. אדם צריך להשריש בעצמו כל הזמן את ישועת השם. בך קיוויתי כל היום, אומר דוד מלכנו. בך קיוויתי כל היום, כל היום. לא פעם ביום, כל היום. בך קיוויתי. בכל דבר שאנחנו עושים, צריך לקוות לשם, שיצליח בעדנו, שישמור עלינו, וכו וכו וכו. בכל המקווה, תפילתו עולה בלי אמצעי. זאת אומרת, הוא לא צריך מלאך מליץ, ומישהו שיעביר לו את התפילה, וכל מיני דברים. הוא עולה עם התפילה שלו בלי אמצעי. בכל המקווה, תפילתו בלי אמצעי. לא על ידי מלאך. אלא לישועתך קיוויתי. לישועתך. לפניי, אתה לפניי, ריבונו של עולם, אתה לפניי. לישועתך, אני מדבר איתך, לישועתך קיוויתי, כמו שמדבר לנוכח, ולא על ידי שליח. כי קיוויתי זה כמו קו הבוקע עד השם ממש. אמרנו קווה, זה קו, עד למעלה, חיבור לקדוש ברוך הוא. וזה על ידי ביטחון. כגון שהוא אומר גם זו לטובה, אבל לא אומר סתם כמו שביבי אומר בעזרת השם, אלא מתכוון באמת. שהוא אומר גם זו לטובה ומתכוון באמת, שברור שגם זו לטובה. מה שהקדוש ברוך הוא מביא על האדם, גם זו לטובה. מתי אומרים גם זו לטובה? כשזה טובה באמת? ברור שזה טובה, מה אני צריך להגיד גם זו לטובה? אומרים גם זו לטובה שהמצב לא נראה טוב. ואז בשעה כזאת צריך להגיד גם זו לטובה. לא להיכנס ללחץ, לא לחרדה, לא לכלום. השם יודע למה הוא מביא אותי למצב הזה, וברור שגם זו לטובה. למה? כי הכל מן השמיים זה לטובה. הכל מן השמיים לטובה. כשאדם אומר, גם זו לטובה ומתכוון באמת, הקדוש ברוך הוא יכול להפוך את המצב הגרוע ביותר למצב הטוב ביותר. מגרוע ביותר לטוב ביותר. זה ציורים שקשה לנו להבין, נכון? אבל אני אתן לכם דוגמה. רחב, ידוע במה עסקה 40 שנה, וכשהיא ידעה שהשם הושיע את עם ישראל, ושמענו רק משמועה, מה עשה לכם השם, איך הציל אתכם, ואיך קרא לכם את הים, ומה עשה, ומה עשה, ומה עשה, זהו, היא החליטה להשתנות ולקחת סיכון, והיא לא הייתה בצרה. והיא הכניסה את עצמה לצרה לטובת האנשים האלה שהציל אותם הקדוש ברוך הוא, את המרגלים. והסתירה אותם בביתה, תוך סכנת נפשות, והבריחה אותם אחרי הצלם, והיא ניצלה, למרות שהייתה גזרה מן השמיים לא תחיה כל נשמה, אז התהפכה גזרה לגמרי למצב של חיים ממוות, בגזרת הבורא לחיים, ולא עוד אלא שהגיעה לשיא השיאים שממנה יצאו 8 נביאים. לא יאומן כי סופר.
זאת אומרת, אדם יכול מהמקום הנמוך ביותר, ברגע אחד לעלות למקום הגבוה ביותר. ואומר הרמח"ל הקדוש, הקדוש ברוך הוא יכול להפוך את המצב הגרוע ביותר למצב הטוב ביותר. על ידי זה שאתה מקווה ומאמין שגם זו לטובה באמת. לא אומר את זה כאילו בשביל ששמעת שטוב להגיד את זה. אתה מפנים את זה, משריש את זה. לפעמים יש הרבה מקטרגים שגורמים לעכב את התפילות מלעלות. שנאמר סקוטה וענן לך מעבור תפילה. זאת אומרת, יש סיכוך. כמו ענן שלא נותן לתפילות לעלות. כי אתה לא ראוי. והן לא עוברות. אז לפעמים יש הרבה מקטרגים כאלה שהם גורמים לעכב את התפילות מלעלות. מה זה לעכב? אתם זוכרים שגם אם תפילות שלא עלו, אם תבוא תפילה אחת כראוי, היא תעלה את כל אלה שנתקעו שם בענן ההוא. אבל הם מעכבים, אתה רוצה עכשיו לבשע, ולא נענה. אז מה מועיל? שיום אחד זה כן יעלה. אומר הרמח"ל הקדוש, אבל המקווים אל השם, באמת, אלה שמקווים לשם, עושים נתיב וסדק בתוך העננים עד כיסא הכבוד. אז הקדוש ברוך הוא כביכול לא רק זה, אלא יורד לשמוע את התפילה מפים של המקווה. כמו שכתוב, כבו קיוויתי אדוני וית אליי וישמע שבעתי. וזהו לישועתך קיוויתי. בזה שאני מקווה, אני פועל שתבוא הישועה על ידי השם יתברך, בלי שתתעכב על ידי המקטרגים. אז לא רק זה, אלא בית, הקדוש ברוך הוא מטה אליי, ושומע את שבעתי, אם אני מקווה, כבו קיוויתי אדוני, אני גורם בית אליי וישמע שבעתי. בזה שאני מקווה, אני פועל שתבוא הישועה על ידי השם יתברך, מבלי שתתעכב על ידי המקטרגים. נו, מה אתם צריכים יותר טוב מזה? עכשיו תגידו לי, מי צריך לפחד בכלל ומי צריך לחשוש כשיש לו את הכלי הזה, שהוא יכול לקוות אל השם באמת? ויש הבטחה שהשם שומע לו. לא רק זה, אלא מטה עצמו כביכול כלפיו. אז מה יש לדאוג? נכון שיש לנו רגש טבעי שאנחנו פוחדים. זה טוב. אם לאדם לא היה מצב כזה שהוא יפחד, הוא היה נכנס במקום סכנה ומסתכן. איך באמת הם לא פחדו המשוגעים, הרוצחים, הנאצים האלה שנכנסו? פשוט מאוד, נתנו להם סמים. כמו שאמרתי לכם בהתחלה, עכשיו זה התברר, מצאו אצלם סמים שהסורים נותנים לחיילים שלהם. ואז בן אדם בכלל לא מודע לסכנה שהוא עלול להרג, והם כולם נהרגו. אבל הם נכנסים וכאילו הולכים לחפלה. זה לא שיש להם אומץ. הם תחת השפעה של סמים. הקריבו אותם קורבן. אבל אדם נורמלי מן היישוב, בלי סמים, יש לו חוש של פחד. זה טוב. שאדם יהיה מודע לסכנות הצפויות. נו, אבל אתה יודע שיש סכנה, מה עושים? אז מה, להמשיך לפחד? זה לא טוב. תכף נראה למה זה לא טוב. אלא מאי? יש לך כלי נשק. לא M16, ולא גלוק 8, יש לך נשק. מה הנשק? קווה אל השם. קווה קיוויתי השם. ויית אליי, וישמע שמעתי. יש לך כלי נשק אדיר. אפילו אם אין לך שום נשק להתגונן,
כבוא קיוויתי באמת. רק אתה יכול להושיע. רק בידך להציל. אני מחצתי ואני הרפא, ואין מידי מציל. רק אני, אומר השם. אני ראשון ואני אחרון, ואין מבלעדיי. אתה רוצה, תפנה אליי. מי ששיגר אליך את הבעיה, את החשש, את הפחד, רצה לעורר אותך, דבר איתי. ופה אומרים, תצלצל למוקד מספר כך וכך, שיעודדו אותך. הנה אני נותן שירות חינם לציבור מהרמח"ל הקדוש, שכבר בגיל 20 הוא זכה שמלאכים יורדים אליו ומלמדים אותו תורה וכו' וכו'. אדם שהיה נמצא, כמו שאומרים, פה ושם, בשני עולמות, וכולנו יודעים מי זה רמח"ל הקדוש. הגאון מווילנה אמר עליו שהוא ידע את הסוד והקבלה 100%, כמו הארי הקדוש. הוא הסתפק, הגאון מווילנה, על אמר חוש, היה תלמיד של הארי הקדוש. על הרמח"ל הוא לא הסתפק. על אמר חוש הסתפק, עד שהוא ראה איזה ביאור שלו בספרא דצניעותא, ואז הוא הבין שהוא יודע את הכל כמו שצריך. תארו לכם מה זה. והרמח"ל אומר לנו את זה, ולא רק סתם הוא אומר את זה על פי פסוקים, על פי דוד מלכנו. איך ניצל דוד מלכנו כל ימי חייו כשרודפים אחריו להורגו ממש? לא אחד ולא שניים. לא מחבלים. מלכות שלמה. אז זאת אומרת, יש לנו כלי הגנה יותר מכל דבר אחר בעולם, מכל נשק, מכל צבא, והכל. ראיתם מה זה צבא? צבא יכול להיות מצוין, הכל פיקס פוקס, אבל אם הקדוש ברוך הוא מחליט שהם יהיו בתרדמת, לא משנה מאיזה סיבות, כולם היו שלבי הגנה, ויש בזה שיטות להתגונן, ועשו שלוש גדרות, ועשו, ותצפיתניות, והכל וזה. והכל חריט ביום פקודה, כשהקדוש ברוך הוא מחליט שפעם זה לא יעבוד, לא יעבוד. וכשהוא מחליט שאדם ינצל, אפילו שזה לא, אז אדם ינצל. אישה אחת התחבאה בתוך השיחים, 4 שעות, היא אומרת. בקושי נושמת שהיא לא יזוז השיח. והיה לה מזל שהיא הייתה עם בגד שחור, פיג'מה שחורה, והכל, והשיער שלה שחור, והתכופפה ולא הגחילה. והכל ידה נעשה, ויורים, והם כל הזמן סביבה, והיא בתוך השיחים, ואף אחד לא רואה. איך אפשר להזיק 4 שעות? בלי לזוז? קושי לנשום? אם השם מחליט, אז בן אדם ישרוד. אם לא, לא. דיברתי עם בעל הקרון, הקרון של שבת. קודם שמעתי את זה מכלי שני שלישי. עכשיו שמעתי מפיו הוא. הוא היה אחד ממארגני המסיבות. מה שאמרתי לכם זה נכון, אבא שלו ביקש ממנו שהוא יבוא ולא יישאר שם. אבל מה היה? הוא מספר לי ככה. הוא לא התכוון להישאר, כי מאז שאימא שלו נפטרה, הוא קיבל עליו שבת. הוא לא התכוון להישאר שם. ביום חמישי, הוא התכוון כבר לקום אחרי המסיבה וללכת הביתה. והחברים הפצירו, בוא תישאר. והוא לא רצה להישאר, אמר, אני לא, אני זה וזה. בסוף הפצירו, אמר להם, טוב, אם תביאו את הקרון שלי לפה, שיש בו את כל התנאים לשמור שבת והכל, עם פלטה והכל, אז אני אשאר. הביאו לו את הקרון. הביאו את הקרון, והוא התכוון להישאר, אבא שלו מצלצל אליו, בשלוש אחרי הצהריים, הוא אומר לו, איפה אתה? אומר לו, אני החלטתי להישאר, לא, וזה, ופה ושם, קיצור. הוא אומר לו, לא, תבוא, אתה לא נשאר, ולא זה. בקיצור, אני אחזיר לך תשובה, לא אחזיר לך תשובה, בקיצור.
השעה כבר חמש בערך, אומר לו תבוא, אומר לו לפי הווייז אני רואה שאני אגיע אחרי שבת ב-25 דקות, אני אגיע ב-6:20, והשבת נכנסת כבר ב-55. אמר לו תבוא, הכל יהיה בסדר, אתה לא נשאר שם. בקיצור, הוא אומר לחבר'ה שלו, אני משאיר לכם את המפתחות, הכל את הזה, אני נוסע, אבא שלי לא הצלחתי לזה, ואני חייב ללכת בשלום. בקיצור, הוא נוסע, זאת קפיצת הדרך נהיה לו, הוא הגיע ב-5:45, ונכנס לבית אצל אבא שלו ב-6:03. טוב, והחברים שלו לא היו 10, 7. השבעה האלה היו שם בתוך הקרון, וזהו. עכשיו התחיל הבלגן, אז הם סגרו את הדלת של הקרון. עכשיו הוא אומר לי, אתה יודע מה זה דלת של קרון? אתה מכיר דלת של קרון? זה קשקוש בגרוש, זה אתה נותן בוקס, וזה נפתח, זה לא פלה דלת. זה דלת של קרון, זה... הוא אומר, ניגש לשם, אחד מהמחבלים, ומנסה לפתוח את הדלת, ולא מצליח. לא מצליח. עוזב אותה, אחרי קרב השעה, הוא חוזר, הביא פטיש. מתחיל לקסח את הדלת עם הפטיש, לא מצליח. לא מצליח. עוד פעם, בינתיים הוא יורה ויורים, והם ראו דרך חרכים שהיו שם בטריס, היו רואים את כל ה... איך הם יורים וצולפים באנשים והורגים אותם. בקיצור, עוד פעם, התפנה אליהם בחזרה, עוד פעם, מנסה לשבור את הדלת והכל, לא עוזב. ממשיך לראות על אלה שמסביב, ואחרי זה לקח את הנשק וטרררר, קצר את הקרון, מבחוץ, זהו. אחרי כמה זמן הוא חזר עוד פעם, הוא לא יודע יש שם אנשים או לא, אבל הוא לא עוזב את הקרון. החליט להדליק אותו. ושפך שם חומר והתחיל להדליק, ולא נדלק הקרון. לא נדלק הקרון. ובינתיים הוא הלך, וזה עד שהגיעו חיילי צהל, ואף אחד מהם שבעה לא נפגע. שאלתי אותו, תגיד לי, מה איתם? הם קיבלו עליהם תשובה, משהו זה? אומר לו, הם לא חושבים שזה נס. אמרתי לו, תביא אותם אליי, אני אדבר איתם. הוא אמר שהוא ישתדל. הוא אומר, אני ניצלתי בזכות כיבוד אבאים, והם בזכות שהביאו לי את החומר, שהביאו לי את הקרון שאני אשמור שבת. אני אמרתי, זה בגלל שהקרון הוא של שמירת שבת, עצם זה שהם היו בתוך הקרון הזה, שתמיד שמרו בו שבת, זה הציל אותם. אבל הם אומרים, זה לא נס. הם אתאיסטים, הוא אומר החבר'ה שלו, אתאיסטים. איך אפשר שבן אדם יגיד לא נס? הרי לא השאירו שם כמעט בן אדם שהיה בסביבה, ווידאו הריגה, וירו RPG, ועשו... הרי היו יכולים לפוצץ את זה עם RPG, היה להם את כל הכלים. מה הבעיה לראות לתוך המנעול ולפתוח את הדלת? מה? אבל מן השמיים הראו שכל מה שמנסה, והוא מנסה בדרכים שלא יצליח, כל זה להראות את גודל הנס, נס אחרי נס ואחרי נס ואחרי נס, ואנשים מחליטים להישאר אתאיסטים, זה לא יאומן כי סופר. ספק אם ינתן להם צ'אנס נוסף, אם יקרה חלילה משהו. למה לבזבז ניסים על אנשים שלא מעריכים את הנס? לא יאומן כי סופר. אבל אם יבואו, אולי נציל אותם מזה. בכל אופן, מי שהקדוש ברוך הוא רוצה שישאר, אפילו על מנת לספר את הנס, אפילו מואבל ולא מבין את גודל הנס שנעשה פה, אחרים יבינו. אז רואים אפילו כלי שרת, קרון של שבת יכול להציל. כל שכן השומר שבת, וכל שכן מי שזה וזה, למעט
מי שנגזרה עליו גזרה בדם, ואיננו יודעים מאיזה סיבה, בין בגלל העולם הזה, בין בגלל גלגול קודם, בין כל מיני דברים. אז אנחנו לא יכולים לדעת על כל אחד ואחד באופן פרטי, אפילו דוד מלכנו אמר, עד הגיע מכדי שאל, אבינה לה אחריתם. יש דברים שאני לא מבין פה בעולם איך הולך החשבון עם כל אחד ואחד, אבל אני בטוח שאני אגיע למעלה אל מכדי שאל, אבינה לה אחריתם. שם אני אבין. אנחנו לא הקדוש ברוך הוא שכל הפרטים מונחים אצלנו בשביל שנוכל לדעת על מה ומה. הקדוש ברוך הוא יש את כל המאגר של מעשיו, מחשבותיו של האדם, בין בגלגול זה, בין בגלגולים קודמים, ולכן הוא יודע לחלקל אותם ולהגיע לתוצאה הנדרשת. אנחנו לא יודעים. אבל כללית, אנחנו כן יודעים מה זה מידה כנגד מידה, ולכן נתן הקדוש ברוך הוא. למה הוא נתן את המהלך הזה של מידה כנגד מידה? כדי שנוכל לבחון את מעשינו ולהכיר על מה ולמה בא לנו. ועל זה נתנו שיעורים רבים. יש שני לצנים בטלוויזיה, בערוץ 12. אחד קוראים לו מפגר בשם ארז טל, אני חושב. תכף אני אגיד לכם מי זה שני הטמבלים האלה. בואו נראה מי אלה. כן, אחד ארז טל והשני ידוע מפורסם אברי גלעד, שני טמבלים. שכל הזדמנות שיש להם להגיד עליי משהו, הם אומרים שאני מנצל את המצב, אני אומר, בגלל שהיה, לא היה התקפות, אז היה התקפות. וזה. טמבלים, אני קורא לכם טמבלים, ארז טל. ארז טל. אברי גלעד, אתם טמבלים. תשמעו הרבה הרצאות בשביל להבין מה זה שכר ועונש, מה זה מידה כנגד מידה, ואז תבינו. אבל ממתי אתם רוצים להבין? אתם רוצים רק לקלקל. אז בסדר, אז אני מודיע לציבור מי אתם. בכל אופן, סוכי כיווי, שאמרנו כבר בהתחלת השיעורים האלה, הנאמרים בימים א' עד ה' מובאים מרבנו הרמח"ל זכר צדיק וברכה, והקראתי אותם, כבר הקראתי, הם מכוונים על פי שמות הקודש, וכמו שאמרנו את החוברת הזאת אנחנו מוציאים כרגע ב-10,000 ראשונים לחלק אותם ללוחמים, להצילה מכל צרה וצוקה. וברוב הפסוקים יש לשון ביטחון, או לשון של כיווי, או לשון של ייחול, או לשון של ציפייה, או לשון של חיסיון, וגם עניין אמת ואהבה אליו יתברך, או ייחוד השם יתברך. כל הפסוקים האלה שנאמרים בימים א' עד ה', הביא אותם רבנו הרמח"ל, הוא אומר ששישה פסוקים ראשונים הם ראשי תיבות אל הוויה. ויש לחזור לקרוא את קבוצת הפסוקים הראשונים בכל יום מימי השבוע. למרות שאמרתי את זה כבר בדרשה קודמת, אני לא מאמין שיש פה מישהו שכבר נהג להגיד את השישה פסוקים האלה באופן קבוע, כי מדומני שאמרתי למישהו להדפיס אותם שיהיה לפניהם. והתקווה והתועלת הוא דבר הכרחי כדי שימשך אליו החסד הנמשך אל הביטחה. זה אומר ספר העיקרים חלק דם. אז זאת אומרת, כשאנחנו מקווים לשם, יש בזה תועלת, וזה דבר הכרחי, למשוך אלינו חסד שהוא נמשך על ידי הביטחון. ולפני שאומרים פסוקים בכל יום, יש לכוון, הרי אני מכוון לקיים מצוותו התברך שציוונו שנתפלל אליו בעת צרותינו.
להורות שהוא אלוהינו ואנחנו עמו בעבדיו, ואליו עינינו תלויות כעיני עבדים אל יד אדוניהם. ואני יודע שאין לי עזר רק ממך השם יתברך, ועליך בלבד אני שם ביטחוני, כיוון שאני סומך על רחמך הרבים וחסדיך הגדולים, כי חפץ חסד ומרבה להיטיב אתה. כל זה על פי הארי הקדוש, וזה צריך לומר לפני הפסוקים. ששת הפסוקים הראשונים שהם אל הוויה. אלוהי, בך בטחתי, אל אבושה, אל יעלצו אויבי לי. זאת אומרת, אלוהי, זה לשון דין, אפילו אם יש דין, בך בטחתי, אל אבוש, אני בטוח שאני לא אבוש, וגם אל יעלצו אויבי לי. הם לא יזכו לשמוח בתוכניות שלהם לעשות מה שהם רוצים. פסוק שני, לדוד, שופטני אדוני, כי אני ותומי הלכתי, ובאדוני בטחתי, לא אמעד. אז דוד מלכנו מבקש מהקדוש ברוך הוא, שישפוט אותו לפי הנהגתו. כי אני בתומי הלכתי. אני הולך איתך בשלמות. ואני בוטח רק בך, ולכן אני בטוח שלא אמעד. פסוק שלישי. יהי חסדך אדוני עלינו, כאשר יחלנו לך. אז מה שומעים פה? איך שאתה מייחל לשם, ככה אתה זוכה לחסד. אתה מייחל קצת, חסד קצת. אתה מייחל הרבה, חסד הרבה. אתה מייחל מאוד, מאוד מאוד. יהי חסדך אדוני עלינו, איך? כאשר יחלנו לך. אז אם אתה לא מקבל הרבה חסדים, הייחול שלך מעט. פסוק רביעי, היש בהבלי הגויים מגשימים, ואם השמיים יתנו רביבים, הלא אתה הוא אדוני אלוהינו, ונקבל לך, כי אתה עשית את כל אלה. יש מישהו מכל ההבלים, כל עבודה זרה, מכל הטמבלים שבעולם, שיכולים להוריד גשמים ולתת רביבים? הלא, כל זה אתה עושה, אדוני אלוהים. לכן נקבל לך, כי אתה עשית את כל אלה. אין למי לפנות, רק למי שעשה הכל. תקיף, בעל היכולת, בעל הכוח הכולה. אדון הכל. היה, הווה, תהיה. פסוק חמישי, ואני עליך בטחתי אדוני, אמרתי, אלוהי אתה. אז אני בוטח בך אדוני, שם של רחמים, ואמרתי, אלוהי אתה, אפילו שאתה לפעמים מביא עליי דינים, אלוהי אתה. בכל אופן, אני עליך בטחתי אדוני, כי אתה גם רחמים. גם דין וגם רחמים. אבל אני בוטח בך ברחמים. למרות שאני אמרתי אלוהי אתה, כי אתה מביא עליי לפעמים דינים. אז מה אני עושה? אני בוטח במי? בבעל הרחמים. והפסוק השישי, הנה אל ישועתי אבטח ולא אפחד, כי עוזי בזמרתיה
אדוני ויהי לי לישועה. וואי וואי וואי, איזה פסוק. הנה לישועתי, הנה זה לפניי, עכשיו, עתה, הנה, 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 הנה לישועתי. מתי? מתי ישועתי? אבטח ולא אפחד. אם אני בוטח בשם ב-100% ולא פוחד, לא לערבב גם, ביטחון עם פחד. אבטח ולא אפחד. אם אני בוטח ולא אפחד, הנה לישועתי. איך אני עושה את זה? איך אני מוכיח לעצמי שאני באמת בוטח? כי עוזי בזמרת יה, אדוני. אני ישר משורר לשם. מרוב ביטחון, אני כבר משורר. עוזי בזמרת יה, אדוני. ואז מה? ויהי לי לישוע. הויהי לי לישוע. ויהי זה לשון צער. ויהי. ולמרות זאת, ויהי לי ישוע. יכול להפך מן הקצה אל הקצה. אלה ששת הפסוקים שצריך לומרם בכל יום, ולהגיד את ההקדמה שאמרנו. ויש גם בסוף מה אומרים. בסוף אומרים גם כן, הרי אמירת הפסוקים, ריבון העולמים אל אחד יחיד ומיוחד. ידענו עם לבבנו כי הכל בידיך ובידך לשנות התבעים ולהחליף המזל. ואין לך מעצור מלהושיע ברב או במעט. וגם כי צרה קרובה, ישועתך לבוא קרובה. כי אתה כל יכול. ולא ייבצר ממך מאומה, ואתה רב להושיע מכל צרה, וישועתך כהרף עין. על כן, נקווה לישועתך כל היום, ולא נבוש, כי בך בטחנו, ועל חסדך גדול באמת נשענו. יהי חסדך אדוני עלינו, כאשר יחלנו לך. הראינו אדוני חסדך, וישעך תיתן לנו. ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בישועתך, אשיר על אדוני, כי גמל עליי. הנה אל ישועתי, אבטח ולא אפחד, כי עוזי בזמרת יה, אדוני, ויהי לי לישועה. לישועתך קיוויתי אדוני. ויפרט את בקשותיו, וידע ויכיר האדם, כי אין מי שיכול לתת את שאלתו ולעשות את בקשתו, אלא הוא יתברך. כי הוא ברא את העולם, ולא נתקנו עלילות. וכי הוא מוריש ומעשיר, משפיל אף מרומם, ואומר ועושה, וגוזר ומקיים. ובידיו נפש כל חי. זה אומר המביט בשער התפילה, פרק שני, בבית אלוקי. אז אם כן, אנחנו רואים משתבח הבורא, שיש לנו כלי הגנה יותר מכיפת ברזל, יותר מכיפה מבד, יש לנו כיפה אלוקית. זה שמירה הכי גדולה על האדם, שהוא מקווה ובוטח בשם באמת ובתמים, ואפילו יכול לשיר. מי השתמשה בכלי הזה? בלי לדעת. רחל, מאשדוד. נשאר עליהם. המחבלים, מסדרות, מסדרות, בסדר. מאופקים, לא משנה. מכדור הארץ. בקיצור, היא הייתה איתה, גם שרה להם. לא יאומן. שאלו אותה כמה יש מחבלים.
ועשתה להם ככה, חמישה ככה. לא יאומן כי יסופר. אז המחבל ראה את זה, אמר לה, דיר באלק. הוא הבין שהיא... איי, איי, איי. ולא נגעו בה, לא נגעו בה שעות, שעות, שעות. והיא שוחה איתם כמו... כתוב מישהו שלח, אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, אבל הרעיון נכון. שאלו אותנו, איך התרגשת שפגשת את ביידן? אז היא אמרה שהיא לא התרגשה כל כך, כי היא כבר הייתה מוכנה להיפגש עם הקדוש ברוך הוא. אז מה זה להיפגש עם ביידן? כמעט נפגשה עם הקדוש ברוך הוא. איי, איי, איי. יש אנשים שיש בהם ביטחון, והם לא מודעים כל כך, וזה יוצא להם ברגעים כאלה, כמו החילונית הזאת ששמענו פה, בלי הפסקה, היא אומרת, אני מוגנת, אני מוגנת. מי אמר לך שאת מוגנת? היא אומרת, אני מוגנת, אתה מגן עליי. לא רק אתה, גם התפילות של כולם שמתפללים, גם זה הכניסה לתוך ההגנה. מערכת הגנה משוכללת מאוד. היא לא אמרה, יגיעו חיילי צהל, היא לא אמרה, יגיעו מטוסים, יגיעו מסוקים, יגיעו זה. היא אמרה, הגנה חילונית. זה הקדוש ברוך הוא ואלה שמתפללים עליהם. נו. גם זה שיעורי מוסר. אמיתיים. אמיתיים. אתה רואה איך זה פועל בשטח. טוב, ואנחנו לקראת שבת שהיא הגנה גדולה, ושוב פעם אני אומר, אוי להם יום הדין, כל אלה שקוראים לשבת השחורה, שבת הארורה. ארורים יהיו אם הם מתכוונים לכך. שבת היא קדושה והיא המגנה, אבל אם מחללים אותה, כתוב שנידונים בסקלה. ואנחנו שמחים בשבת, ישמחו במלכותך, שומר, שומר, שומר שבת וקורא עונג שבת, ישמחו במלכותך, שומר, שומר, שומר שבת וקורא עונג שבת. עם מקדש, מקדש, מקדש שביעי שבת. עם מקדש, מקדש, מקדש שביעי שבת. ישמחו במלכותך, שומר, שומר, שומר שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומר, שומר, שומר שבת וקורא עונג שבת. עם מקדש, מקדש, מקדש שבי שבת. עם מקדש, מקדש, מקדש שבי שבת, שבות שול. הרי אני מכוון, גאים בסבוד החכמים, רבי חנני ומנשי אומר, עצות בזמור לפן צרי לבי כוח, תבוא יום תורו ומסוות, שנה אמור אדנו בסלמן, סנגו יגדיל תורו, ויאנ...